היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אני נשאלת את השאלה הזאת כל כך הרבה פעמים במשך 17 שנה ולא חשבתי שזה כזה אישו, תמיד אמרתי לא, אגב לא כואב לי, כאילו לא, אני לא מרגישה, עד שבאמת התחילו להגיע לכאן בונות ציפורניים שגם אני עושה להן ציפורניים וממש אחת אחרי השנייה, לכן היא לא כואב לך אגב, את יושבת מהבוקר וזה. התחלתי להגיד, רגע, למה כל כך הרבה מתלוננות? אז יש טריק קטן, טיפ קטן, שאני בטוחה שזה מה זה יעזור לכם, במיוחד לחדשות בתחום ולוותיקות אפילו, שבאמת לא מבינות, לא יודעות למה אגב כואב להם מהישיבה הממושכת. שזה בעצם לא הישיבה וזה לא שעות העבודה. אתם יכולות לעבוד גם 48 שעות רצוף ולא יכאב אותה. אז יאללה, בואו נתחיל. הכל מתחיל ונגמר בחוסר ביטחון מול הלקוחה. בטח אתן לא מבינות על מה אני מדברת. זה מאוד מאוד פשוט. כשלקוחה מגיעה, אני לא יודעת למה, גם לי היה את זה בתחילת הדרך, אבל זה באמת אני חושבת שזה נובע מחוסר ביטחון. מאוד לא נעים לנו, בכל דבר, אם זה לסובב לתייד, אם זה להפוך לתייד, אם היא יושבת ככה ונשענת על הכיסא ומושיטה את היד, אז אנחנו מתקרבות אליה, במקום למשוך לתייד. הסיבוב של היד, כדי לראות את המריחה של הלק, את ההנחה של החומר, אז אנחנו מסתובבות ואנחנו באות ככה לשייף. כל התנועות האלו נובעות מחוסר ביטחון. אני אתן לכם דוגמה. מאוד פשוטה, כשאנחנו הולכות למישהי שמסירה שיער בשעבה, היא לא מתחשבת בנו, זאת אומרת, אתן יכולות גם לצעוק והיא לא תגיד סליחה, אלא היא תרימי, תפתחי, תסתובבי, היא רואה נטו רק את העבודה שלה, וזה מה שאנחנו צריכות לראות. אנחנו לא צריכות להתחשב בלקוחה בכל פעולה שאנחנו עושות כאן על השולחן. מה שחשוב זה העבודה. בתכלס, ללקוחה חשוב שהיא לא דברת איתכם שלושה שבועות במינימום, הציפורניים שלה מסודרות, הצמיחה יפה, שום דבר לא נשבר, לא מתקלף, וזה בגלל העבודה הטובה. אם אנחנו חוששות מכל תנועה, זה יבוא לידי ביטוי בעבודה. עכשיו, אני לא מדברת כרגע על העבודה, אני מדברת על מה שאנחנו סובלות, הכאבי גב שלנו. כשלקוחה יושבת, ובדרך כלל תסכימו איתי שלכולנו יש כיסא ללקוחה עם נשענת, אז היא נשענת, היא יושבת בסטלבט שלה. לפעמים יש מצב גם כשאתם מטפלות ביד הזאת, אז היא יושבת ככה, רגל על רגל, או שהיא מדברת בטלפון, והיא מושיטה את היד, וכשהיא נשענת, אתן רואות, היא נשענת על המשענת של הכיסא. וזה לא נכון. דבר כזה הוא ממש לא נכון. לקוחה צריכה לשבת כמה שיותר קרוב לשולחן, להושיט לכם את היד, והיא לא נשענת. אתן רואות, היא לא נשענת. אתם לא מחפשות כרגע את הנוחות שלה. אתן מחפשות את הנוחות שלכם. נכון שזה נשמע אולי קצת לא נעים, אבל תכלס, אתן זאת שיושבות מהבוקר עד הערב, יושבות אחת אחרי השנייה, שעות של ימים של עבודה. הגב שלכם כואב, לא של הלקוחה, שיושבת 45 דקות, שעה, אפילו שעה וחצי. היא קמה והולכת, אתן ממשיכות בעבודה. כל פעם שלקוחה יושבת על הכיסא, אתן פשוט לוקחות לה את היד. אני תכף אצלם אותי עם לקוחות ותבינו על מה אני מדברת. אתן פשוט מושכות לה את היד, ופשוט היד שלה נמצאת פה. אתן לא מתכופפות, אתן מרכינות את הראש, כן, אבל אתן לא יושבות ככה, מכופפות עם כאבי גב, במשך כל היום. לי יש עוד דבר שהוא מאוד נוח, יש לי קרית, אתן יכולות, הנה, אתן יכולות לראות שמשמשת אותי כמשענת, הגב נכנס לי כאן ואז גם מאוד נוח. אבל אני לא ישבתי עם זה כל כך הרבה שנים. אני ישבתי בדיוק כמו שאני מסבירה לכם. את זה ניתן לקנות כמעט בכל מקום, זה לא עולה הרבה כסף וזה מאוד מאוד נוח. אני התחלתי להשתמש בה מהיום שחזרתי לעבודה מהבית חולים, אחרי האשפוז, אחרי החיידק הטורף שנכנס, ולא עבדתי קרוב לחצי שנה גם כן. אז זה, התחלתי להשתמש בה, היה פעם אחת שהיו לי כאבי גב לא קשור לעבודה, וגם היה לי מאוד מאוד נוח. אז אותה הוצאתי, למרות שהיום אני כבר יכולה לעבוד בלעדיה, אבל אני כבר משאירה אותה על הכיסא. אז זה גם מאוד נוח, כי זה מקדם אותי ללקוחה.
מה שחשוב לי שתבינו, למשוך את הלקוחה, למשוך את היד שלה ולשמור על הגב. אין מצב כזה גם שאתם עובדות על היד של הלקוחה ואתם צריכות להסתכל כרגע לצד. הרבה מאוד פעמים שתלמידות יושבות פה, מה אני רואה שהן עושות? הן עושות ככה, לא מסובבים את הראש, מסובבים את היד של הלקוחה, מותחים את האור ומסתכלים מה קורה בצד. אותו דבר כשאנחנו יושבות על השולחן, תמשכו לה את היד, תמשכו לה את היד כך שהיד נמצאת ממש פה, אתם תראו את זה עוד מעט, אני אצלם את זה, וכשהיד פה נמצאת לידכם, אתם רק מורידות את הראש ולא מתכופפות עם הגב, כך שבסופו של דבר יש לכם בסוף יום עבודה כאבים בגב. זה טיפ מאוד מאוד חשוב, תזכרו את זה. היא יושבת, אני תמיד אומרת לה, תתקרבי, תביא לי את הידיים לפה, ואז אני מתחילה לעבוד. גם מה, כל מה שקורה על כרית העבודה, כרית העבודה, אין פירורים של שיוף. למה? כי היד שלה לא נמצאת על הכרית, הכף יד שלה, אני מתכוונת, היד שלה נשענת על הכרית, אבל היד שלה יורדת למטה, ופה אני משייפת. כך שכל האבק של השיופים הוא על השולחן וגם לא על הכרית. אז זה עוד סיבה למה כדאי למשוך את היד. ובתכלס אני רואה את הלקוחות שלי, לאף אחד זה לא מפריע. אולי פחות נוח לה כי היא לא נשענת בכיף שלה ומושיטה את היד, אבל זה לא משהו שיציק לה או יפריע לה שהיא לא תחזור לפה יותר. אז לכן זה מאוד מאוד חשוב. תשמרו, תשמרו על הגב שלכם כי זה לשנים. העבודה שלנו זה עבודה על הכיסא. נורא חשוב, מאוד מאוד חשוב לשבת כמו שצריך על מנת למנוע את הכאבי גב האלו שהם באמת מיותרים, ממש ממש מיותרים. אז אני מקווה שהועלתי ועזרתי בטיפ הזה, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים. Take a moment right here, feeling like a sound gear.